המשחק המרכזי של המחזור השני הפגיש בין האלופה ממסמך פנדור קריית גת למחזיקת הגביע והטוענת לכתר אסא תל אביב. האלופה הגיעה אחרי הניצחון במחזור הראשון על רמת השרון, ואילו בשביל אסא תל אביב היה מדובר במשחק הראשון של העונה אחרי שהיא לא שיחקה בשבוע שעבר. 8 דקות בפתיחה הגיע השער הראשון במשחק, ורד כהן עיממה את הגנת האלופה והעלתה את הבנות של אמי נימני ליתרון במשחק. אלא שזה היה היתרון היחיד של מחזיקת הגביע, והוא החזיק בדיוק 10 דקות. אנדריה ליו הרומניה של קריית גת בשלוש השנים האחרונות לא התבלבלה והפקיע את שער השוויון 1-1. יופי של שער של ליו, היא לבד לגמרי ואסא משלמת על זה. 4 דקות בלבד עברו מהשער של ליו ודניאל שולמן, חלוצה של נבחרת ישראל, השלימה את המהפך 2-1 לאלופה, שמוכיחה שהיא עשויה מחומר של אלופות. שולמן עם השער הנהדר הזה. לקראת סוף המחצית הראשונה הגיע הרגע ששינה כנראה את פני המשחק. מור שקד נגע בכדור על קו השער, עצרה גול ודאי וקיבלה את הכרטיס האדום הישיר. פנדל לקריית גת. סנטוס דה סילבה נקשה לכדור העונשין, היא לא התבלבלה, והברזילאית בת ה-21 עושה 3-1 ממש עם השריקה לסיום המחצית הראשונה. מחצית שנייה, דה סילבה מצאת עצמה לבד מול דה סילבה אחרת, שוערת אסא אלנה, אלא שידה של השוערת הייתה הפעם על העליונה. הבליץ של האלופה נמשך, שוב סנטוס דה סילבה שכבשה את הפנדל במחצית הראשונה, עכשיו היא עושה את הרביעי של קריית גת, 4-1. 4 דקות בלבד חלפו והגיע החמישי, רומניה המצטיין של קריית גת ליו, שנה שלישית שלה בדרום, והיא בועטת ביתה חופשית פשוט מושלמת. 5-1. בדקה ה-70 הגיע הרגע של דוברת בנדל, בשנה שעברה הייתה מלכת השערים של הליגה בקריית גת, היא עשתה את המעבר לאסא תל אביב, היא כובשת את השני של מחזיקת הגביע שנתן קצת תקווה, 5-2. דוברת בנדל יש לה חוש טוב לשערים, אלא שתקוות לחוד ומציאות לחוד, 6 דקות חלפו וקרין הרחמים עושה את השישי של האלופה, שנראית פשוט בלתי ניתנת לעצירה, 6-2. אסא עוד ניסתה לחזור לעניינים עם הכדור הזה במשקוף. האם נגמר? תחשבו שוב, דקה 90. אסא עם השער השביעי, מור אפרים מתכבדת לכבוש אותו. אין הגנה באסא. גול נהדר. האם עכשיו נגמר? גם לא, בתוך תוספת הזמן. שוב מור אפרים, חותמת סיפור עם 8-2, אדיר, ענק, תבחרו אתם את המחמאות לממסמך פנדור קריית גת, שמביסה את אסא תל אביב, שחוזרת הביתה חבולה, כואבת ועם המון מחשבות. להמשך. כשאתה יכול ואתה לא רוצה מספיק, אתה בבעיה, ואחרי זה שאתה כבר רוצה, אתה כבר לא יכול. זה מה שקרה לנו פחות או יותר. מחצית ראשונה פשוט לא הופענו, והאדום בדקה 43, אם אני לא יודע, גם שספגנו את הגול בפנדל, סגר לנו את המשחק לצערי. עדיין לא היינו צריכים להיראות בצורה כמו שנראינו, להפגין את היכולת כמו שהפגנו במחצית השנייה. זה יכול להיות הרבה יותר טוב ממה שנראינו, אבל יש לנו הרבה עבודה. ולשמחתי, הדבר היחידי שאני יכול לקחת חיובי מהיום הזה, זה שהפסדנו רק 3 נקודות. אנחנו בפנים קדימה. בסך הכל זה עוד 3 נקודות. שאנחנו צריכות להבין שאין סוף לעבודה הקשה, ורק דרך העבודה הקשה, ככה נוכל להמשיך להצליח.